יום שני בלילה, חזרתי מקניות, אני ברדיו, בקול ברמה, אני שומע את חיים ולדר. מה קול ברמה, נראה לי שזה היה. חיים ולדר, סופר, רבי חרב חיים ולדר, השם ישמור אותי. מספר סיפור ששלחה לו בחורה אחת. תקשיבו טוב. היא כותבת לו, אני בחורה בת 22. אני רוצה לספר לך סיפור שאף אחד לא יעמוד לי, מול הסיפור הזה באדישות. תקשיבו טוב, אחים יקרים. אבא שלי חסיד. חסידים מתחתנים בגיל 18. הבנים 18. מי שלא התחתן עד גיל 20-21 נקרא רווק זקן. 22 זה נקרא בחור מבוגר מאוד. זה אצלהם פדיחה כבר. מה שאצלנו בגיל 30 זה עוד בסדר, ככה אתה יודע. ספרדים מתחתנים חופשי 22 בישיבות הליטאיות והספרדיות 22-24 עדיין זה נורמל 25. שמה 25 זה עבד עליו קלח. אני אומר, את אבא שלי, כמה שהיה חסיד, יום אחד נכנס לשיעור של מרן הרב עובדיה, עליו השלום, בירושלים. נכנס לבית כנסת. ישב, שמע את השיעור, מוצא שבת, כמעט התעלף. בואי נראה, מה זה הדבר הזה? איזה שיעור! איזה ידע! איזה הומור! ומצחיק את האנשים, ונותן להם לפקוד, ונותן להם... וכולם ככה, הוא שולט בהם כמו... השתגע! ובדיוק היא אומרת, אז היה אז הימים של בין המצרים. אבא שלי שומע את הרב עובדיה, זה היה אחרי תקופה שהוא היה בא לשיעורים, אז זה היה ימים של בין המצרים, אבא שלי שומע את הרב עובדיה, ופתאום הרב עובדיה אומר, בששעת הימים, לא מתקלחים אשכנזים ומאיו, מתקלחים. ואנחנו, מראש חודש, משבוע שחל בו לא מתקלחים. אם אין שבוע שחל בו מתקלחים. אמר הרב, תראו, מה זה? לא להתקלח כל תשעת הימים. מה זה אשכנזים, הולכים ככה, איזה ריח, זה לא, כבוד של תורה, צריך להתקלח! מה זה? עכשיו הוא אומר, אבא שלי, הרב עשה את זה באומו, וזה בעיה, אומר, אבא שלי צחק! אשכנזי, והוא צחק! אבל פתאום הוא קולט שהוא הסתובב, אבא הסתובב, והוא קלט שפתאום כשצוחקים אחרים קצת מסתכלים עליו. אז אתם יודעים, הוא קצת כזה דרך, ורגע. נגמר השיעור. היא אומרת, איך שהסתיים השיעור, הרב עובדיה אומר לאזור שלו, תקרא לזה אשכנזי הזה שיבוא לפה. תקשיבו טוב, הרב עובדיה אומר לו, אני אבקש לך מחילה, שלא תחשוב חס ושלום. הוא אומר, אני ילד, הרב עובדיה בא אליי, שלא תחשוב חס ושלום, אני צוחק. כזה אני צוחק, כזה אני צוחק על כולם, ספרדים, על איטאים, אשכנזים, על העיראקים, זה סתם בשביל השיעור. אבל תדע, אני אוהב אותך. אני לא, חס ושלום, שם ישמור אותך, שלא תקפיד עליי. תקשיבו טוב. זה אומר, הרב, חס ושלום, הכל בסדר. כבוד הרב. ועכשיו אומר, אני לא הייתי מאמין, גדול דור, מתייחס לאיזה ילד בן 22, אני יודע. מה אתה רוצה בכלל? אומר לו, הרב, אם אני כבר זכיתי לדבר עם הרב, יש לי צרה. צרה? מה יש לך עצה? אמר לו, הרב, אני כבר בן 22 ולא נשוי. 22 ולא נשוי? חשבתי שאתה בן 80. מה אתה בן 22 ולא נשוי? אמר לו, הרב, אצלנו החסידים זה... ואלה אשכנזים והחסידים, אלה שתהיו בריאים, ממהרים להתחתן, טוב שלא יתחתנו אותך בברית מילה שלך. תגידי, הרב עובדיה זה. טוב, מה אתה רוצה? הרב, אני רוצה ברכה להתחתן. מה הרב, אתה רוצה סגולה? אני יודע שאתם אשכנזים לא מאמינים בסגולות. אתה רוצה סגולה? אמר לו, כן. אמר לו, עכשיו, תיסע לקבר של אור החיים הקדוש, תקשיבו טוב. תתפלל שם על זיווג, קח אבן מעל הקבר שלו, שים בכיס. שתקבל את השידוך, תחזור לשים את האבן חזרה. רבותיי, תקשיבו ואתם לא מאמינים. אומר מיד אבא שלי לקח מונית מהשיעור של מרן הרב עובדיה, נסע לקבר של אור החיים, הקדוש של אור החיים הקדוש, התפלל, חצי שעה, בכה, לקח אבן, שם בכיס. איכשהו מגיע הביתה, אמא שלו אומרת לו, תשמע, יש איזו הצעה, צריך לבדוק אותה, אחר מה נהיה. מחורת, בדקו את ההצעה, מחורת ההורים נפגשו, זה ככה אצל החסידים, כבר דיברו על כסף, סגרו הכל ביניהם, זה לפני שהם נפגשים. אבא שלי נפגש, וההורים אמרו, הלילה עושים וורט. זאת אומרת, 24 שעות, הבן אדם מאורס. תקשיבו טוב! ההוא, ברבונו שלו, מה הולך כאן? נסע לקבר שלו בחיים, יחזיר את האבן! מגיע מוצא שבת, הוא בא לרב, כמו לרב! התארסתי תוך 24 שעות! אומר, לא ראיתי את הרב בחיים כזה שמח. מזל טוב, מזל טוב. אומר, נתן לי כפות. אומר, הצוואר
עוד מעט עף לי הראש מהגוף. פעם, פעם. ואני אשכנזי, כל האצבעות של הרב נשאר לי פה. טעם, טעם. טוב, נגמר. והבחורה כותבת, תקשיבו טוב רבותיי, אם אתם חושבים שהסיפור נגמר, אתם התבלבלתם. אבא שלי התחתן. נולדו לו 10 ילדים. ואני בת, ובת זה הרבה יותר גרוע. ואני נשארתי רווקה גם עד גיל 22. אין הצעות, לא הולך, מה שבא הכל נופל. אבא שלי החליט, אבא שלי היה חסיד גם של האדמו"ר שלו וגם של הרב עובדיה. אנחנו, היא אומרת, היום גרים שכנים של הרב עובדיה, זאת אומרת ליד הקבר, ציון של מרן. אבא שלי החליט שהוא עושה את הסגולה בשבילי, אבל לא אצל ארוחה עם הקדוש, בציון של מרן הרב עובדיה. הוא ירד לציון של הרב, התפלל, לקח אבן, שם בכיס. אני חוזרת הביתה, תקשיבו טוב, אתם מקבלים צמרמורת, אני חוזרת הביתה. יש איזה הצעה, אומרים לי. אבא התקשר לחבר לברר על אותה הצעה, תקשיבו טוב. והחבר אומר לו, יש לך בת? ואתה מברר הצעה מישהו אחר? מה עם הבן שלי? יעני ישיר, ככה. ומה עם הבן שלך? יש לך בן? אומר לו, כן. נו, הוא אומר, בלי להתבייש, ככה. אמרתי, טוב, תן לי לברר. ביררתי. הבחורה מספרת, נפגשתי איתו באותו יום, וישר שראיתי אותו, ידעתי שזה הוא. והוא ידע שזו אני. אמא, בהתחלה אמרה לי, היא לא מוכנה פגישה אחת, היא רוצה שניים. אצלהם יש פגישה אחת. אמא אמרה, היא רוצה אחרי שתיים. חזרתי, אמרתי לאמא, אמא, אין צורך בשני פגישות. ואמא אמרה לי, זה יום חמישי. וביום חמישי, אנחנו לא עושים וורט. אז אנחנו הולכים את זה ליום ראשון. אבל, תקשיבו טוב, הצד של החתן התקשרו. אמרו, אנחנו גרים רחוקים מכם, חצי שעה מכם, מירושלים אלינו. אנחנו באים, הגיעו באחת בלילה ועשו וורט. 24 שעות, הבת התחתנה. אבא הלך להחזיר את הקבר לציון שמרה לרב עובדיה. אתם שומעים מה זה אהבת ישראל של הרב? כמה הוא רצה לתת לבן אדם הזה מכל הלב כדי שלא ירגיש נפגע. אשכנזים. ספרדים, מישהו מאיתנו בחר באיזו גלות להיות, תגידו לי את זה אתם.